אנחנו נעסוק היום בסוגיה הקלאסית של יום העצמאות, על חובת אמירת ההלל, או כפי שכתבנו פה, האם מותר, אסור, או חובה לומר הלל ביום העצמאות. ואני חושב שבאמת חשוב לכל תלמיד בישיבה להכיר את הסוגיה, לא רק בשביל להתפלמס עם כאלה או אחרים, אלא על מנת באמת להבין ולעמוד על תוכן ההלכה. ואני חושב שזה מאוד מאוד משמעותי, בוודאי ביחס ליום העצמאות, שהרבה פעמים התחושה היא שיום העצמאות הופך להיות יום של מנגל, וחסר פה מנגל, אני בעד לא לקרוא לזה מנגל, לקרוא לזה סעודת מצווה. אתה רוצה זה עם בשר ודגים, שזה יהיה מבושל, או דווקא צלי, בסדר, אתה רשאי, אתה בחיק הטבע, מעולה. אבל באמת לקרוא לזה סעודת מצווה, עם שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, ומלהודות להשם, להתבונן בנס. ואני ממש מציע לגאול את הסעודה הזאת מהמנגליות שבה, ולהפוך אותה לסעודת מצווה, עם נטילת ידיים ושירים ושירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, וזה דברי תורה. אז במסגרת דברי התורה אפשר להגיד הרבה דברים. אפשר לדבר גם על אמירת הלל. מי רוב החבר'ה בשיעור א' לא מכירים, שיעור על מזמור ק"ז בתהילים, אז זה בכלל, זה משהו שבאמת זה ככה מדהים. אנשים לראות המזמור המופלא הזה שהרבנות הראשית בחרה בו, מוזמנים לשמוע את השיעור. אבל באמת הנקודה ההלכתית ביחס ליום העצמאות העיקרית, חוץ מזה שכמובן לא אומרים תחנון באותו יום, אנחנו אומרים הלל. ואני רוצה לברר את הסוגיה הזאת באמת מאיפה זה נובע, והאם מותר להגיד הלל עם ברכה או שלא. טוב, אז בואו נתחיל. יש פה בעיקר שלוש גמרות. האחת זה מפסחים, דף ק"ז. הגמרא שם מביאה ברייתא, תנו רבנן הלל זה מי אמרו. ואז הגמרא מביאה סדרה של תשובות. רבי אליעזר אומר, משה וישראל אמרו בשעה שעמדו על הים. רבי יהודה אומר, יהושע וישראל אמרו בשעה שעמדו על מלכי כנען. רבי אלעזר המודעי אומר, דבורה וברק אמרו בשעה שעמד עליהם סיסרא. רבי אלעזר בן עזריה אומר, חזקיה וסיעתו אמרו בשעה שעמד עליהם סנחריב. רבי עקיבא אומר, חנניה מישאל ועזריה אמרו בשעה שעמד עליהם המן הרשע. רבי יוסי הגלילי אומר, מרדכי ואסתר אמרו בשעה שעמד, חנניה מישאל ועזריה אמרו בשעה שעמד עליהם נבוכדנצר הרשע. רבי יוסי הגלילי אומר, מרדכי ואסתר אמרו בשעה שעמד עליהם המן הרשע. וחכמים אומרים, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שיהיו אומרים אותם על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם לישראל, ולכשנגלים אומרים אותו על גאולתה. הסוגיה הזאת היא סוגיה, הברייתא הזאת היא ברייתא שיש לעיין בה הרבה. ויש פה כמה וכמה שאלות מכמה היבטים. קודם כל, השאלה האם יש פה מחלוקת הלכתית, ככה לכאורה זה נראה. יש פה שאלה שיש בה מחלוקות, כמו שאנחנו מכירים, בכל מקום ומקום. הרבה ברייתות, הרבה משתות שבהם מחלוקות ודעות שונות. האם יש פה איזושהי נפקמינה בין להלכה, בין רבי אליעזר לרבי יהודה לאחרים, לחכמים? במבט ראשון נראה שלא, ואני גם חושב שגם במבט שני ושלישי אין פה נפקמינה להלכה. והשאלה יותר חזקה, האם יש פה מחלוקת בכלל, גם אם לא נאמר שזה בהלכה, האם יש פה מחלוקת בהגדה, בשאלה ההיסטורית, מי תיקן את ההלל? אז זה אומר משה, וזה אומר יהושע, וזה אומר דבורה, וזה אומר וכו'. ואז חכמים באים ואומרים, לא, לא זה ולא זה ולא זה, אלא נביאים שביניהם תקנו להם.
זה מחלוקת ראשונית. רש"י אומר, יהושע וכל ישראל אמרו, כלומר אף יהושע וכל ישראל אמרו. רש"י מוסיף מילה אחת, אף יהושע וכל ישראל אמרו. זאת אומרת, מבחינתו של רש"י, הוא רומז פה דבר שהוא משנה פה, שהוא יהיה לו הרבה, הוא מאיר פה את הברייתא הזאת בצורה אחרת לגמרי. קודם כל, בראש ובראשונה, באופן הפשוט, הוא אומר, אין פה מחלוקת. כמו שאין פה מחלוקת בהגדה, גם אין פה מחלוקת בהגדה, אין פה מחלוקת בהלכה, גם אין מחלוקת בהגדה, אלא כל אחד רק מוסיף על חברו. רבי אליעזר אומר, משה וישראל אמרו. בא רבי יהודה ואומר, יהושע וישראל אמרו. רבי אליעזר אומר, לא רק הוא, אלא גם דבורה. רבי אליעזר אומר, לא רק אלה ואלה, אלא גם חזקיה. כהערה, מי שראה את הגמרא בסנהדרין, הספיק להגיע לגמרא בסנהדרין, ברור שהסוגיה הזאת, רבי אלעזר בן עזריה פה בסנהדרין, בפסחים חולק על הגמרא בסנהדרין, שרצה הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו משיח, ולא עשה אותו, למה? כי לא אמר הלל ביום העצמאות. אז לפי הגמרא בסנהדרין הוא לא אמר הלל ביום העצמאות, לא אמר שירה, לפי הגמרא בפסחים הוא כן אמר שירה. זה מעניין מבחינת הפסוקים, כי לא מצינו שהוא אמר שירה על הניצחון של סנחריב, אבל מעניין מאיפה רבי אלעזר בן עזריה אומר את זה. כנראה הוא אומר, מסתם הוא אמר שירה, לא ידע לדעת שחזקיהו ינצל במלחמה הזו של סנחריב, והוא לא יגיד שירה. שנייה, אני רק רוצה לסיים, הכל זה בדרך אגב, שנייה אחת, ואז אני אומר, לפי רש"י יוצא שזה, התשובה לשאלה מי תיקן, הלל זה מי, אולי השאלה היא לא מי תיקן, השאלה מי אמרו, בצורה הכי פשוטה, מי אמרו? כולם אמרו. משה אמר, יהושע אמר, דבורה אמרה, חזקיה, חנניה, מרדכי ואסתר גם אמרו הלל, מעניין. זה גם סותר לכאורה את הגמרא שלנו בערכין ובמגילה. ובאים חכמים ואומרים, אנחנו גם לא חולקים על מה שאמרתם, אלא בשלב מסוים, אחרי שהם אמרו, נוצרה תקנה. באו הנביאים ותקנו תקנה, שכל צרה וצרה שלא תבוא על ישראל, מעניין, הם ידעו שיהיו צרות, אז חזו ממש את העתיד, לא כל כך קשה לחזות את זה, כל דור ודור יהיו צרות, אבל כל צרה וצרה שלא תבוא, כשנגאלים, אומרים, כל פרק פרק, כל צרה וצרה שלא תבוא, כשנגאלים אומרים אותו על גאולתם. זאת אומרת, לשיטת רש"י אין פה מחלוקת, בשונה מרשב"ם שסובר שיש פה מחלוקת בשאלה מי תיקן את ההלל, רש"י אומר, קודם כל, כולם אמרו הלל, אבל זה לא היה אולי כתקנה, אלא כל אחד ואחד מהם הודה לקדוש ברוך הוא כאשר הוא ניצל מהצרה, ובאו נביאים ותקנו את זה כתקנה, שחס ושלום תהיה צרות, ננצל מהצרות האלה, וננצל בעזרת השם מהצרות, אז אנחנו מחויבים להגיד הלל. המהרש"א, מי שראה את המהרש"א, אני מצא את זה פה על הדף, המהרש"א אומר, מקשה קושייה אדירה. הוא אומר, רק איך יכול להיות להגיד על משה שהוא אמר את ההלל? משה אמר הלל, ודוד המלך חיבר את פרקי ההלל. יהושע, דבורה, הם היו בכלל הרבה לפני דוד המלך, איך יכול להגיד שהם אמרו את ההלל? הוא אומר, יותר מכך קשה על הדעות האחרות. הדעות האחרות אומרות חזקיהו, או חנניה מישאל ועזריה, או מרדכי ואסתר. נגיד מרדכי ואסתר ניקח את הדעה הכי מאוחרת. מרדכי ואסתר הם תיקנו את פרקי התהילים? יעלה על הדעת, דוד המלך חיבר את זה הרבה לפניהם. זאת אומרת, הקושייה היא גם על לפניהם וגם על האחריהם. מה התשובה מתבקשת? מה התשובה? חייבים להגיד. מה הברייתא הזאת אומרת? כשאומרים שמשה רבנו אמר את ההלל, הוא אמר את פרקי התהילים של דוד? לא, הוא אמר את שירת הים. לכן הגמרא גם בכמה מקומות מכנה את ההלל שירה. כאשר אומרים דבורה הנביאה אמרה את ההלל, לא, מי אמרו? זה שירת דבורה. כשאומרים יהושע אמר, אנחנו לא יודעים, אין שירת יהושע, אבל לא אמר, זה שהיא תפילה, תודה לקדוש ברוך הוא. חזקיהו, מה? אולי, יפה, עליהם שבח, פה לפלואים, יפה מאוד. חז"ל מייחסים את זה לזה, נכון? נכון, יפה מאוד. אבל זה אם כי זה משהו כללי יותר. אצל משה רבנו הוא מודה על הים, ספציפי, דבורה מודה על הניצחון. יכול להיות.
שוב, נגיד חזקיהו, לא רצינו שהוא מודה על הניצחון, אבל אומרת הגמרא, ברור, מסורת בידינו, ברור לנו, לא יודע, שחזקיהו אמר שירה. יוצא, וככה אומר, אני אומר את זה כרגע כבדרך אגב, כנקודה דווקא חשובה, אבל אני אומר את זה כבדרך אגב, איזשהו פלפולון קטן מספר המצוות. בספר המצוות, הרמב"ם בשורש הראשון, אומר שאני לא מונה בספר המצוות מצוות שנאמרו שהן מדרבנן. לא מונה אותם מהתורה, זה ברור. אחת הדוגמאות זה הלל. הלל מהתורה או מדרבנן? מדרבנן, דברי סופרים. ולא כמו שבהג מונה את ההלל כמצווה מהתורה. אומר, צודק לכאורה, איך באמת בהג מעלה בהג, בעל הלכות דעות, יכולים אותו גם פה, מונה מחשיב את ההלל כמצווה מהתורה? עונה על זה הרמב"ן, מגן פה על הבהג, הוא אומר, ברור שההלל, הפסוקים של ההלל לא אמר, זה לא מהתורה. דוד המלך קיבל את פרקי ההלל. זה כן מהתורה, מה? להודות לקדוש ברוך הוא, אחרי שניצלתי מצרה, זה מהתורה. חתם סופר רול וחזר עד הסוף, אומר, זה חובה מהתורה, הצלה ממוות לחיים, זה מהתורה חייבים להודות לקדוש ברוך הוא. ולכן הרשימה הזאת, היא בעצם אומרת שכל אחד ואחד מהם אמר שירה, ובסופו של דבר, התקנה להגיד הלל, נכון, ההלל הוא לא מהתורה, אבל היסוד של זה, של להודות לקדוש ברוך הוא, זה אותו אומר הרמב"ן, אני אומר את זה כלפיך הרמב"ן, אתה אומר תפילה מהתורה. ואתה בעצמך אומר שמה זה תפילה מהתורה? מה פירוש תפילה מהתורה? שחובה להתפלל לקדוש ברוך הוא בכל יום, זה מהתורה. אבל הנוסח, מחכמים אותו דבר לגבי ברכת המזון. החובה להודות לקדוש ברוך הוא בברכת המזון הוא מהתורה. אבל הנוסח של ברכת המזון, מי תיקן ברכת המזון? משה, ברכה ראשונה, יהושע, ברכה שנייה, נכון? דוד המלך, ברכה שלישית, טוב אמיתי. זאת אומרת, עצם החובה להודות לקדוש ברוך הוא על המזון זה מהתורה, אבל הנוסח הוא מחכמים, אז למה לא תגיד באותו דבר בהלל? ככה אומר הרמב"ן, ככה ימשיך את דרכו החתם סופר, שהם טוענים שלהודות לקדוש ברוך הוא על צרה שיצאתי ממנה, נגדיר עד מה זה יצאתי ממנה, יצאנו ממנה, נגדיר את זה בצורה קצת יותר מדויקת, זה חובה, זו חובה שעיקרה מהתורה, רק אין לה נוסח, ולכן כל אחד ואחד הודה לפי דרכו, עד שבאו נביאים ואמרו, אנחנו מתקנים נוסח, כשנהיה בצרה, חס ושלום, ונצא ממנה, אז נגיד את פרקי ההלל הללו. זה מה שלכאורה יוצא מהסוגיה, ונגיד עוד משהו, כן. אבל למה בכל המקורות האלו זה כאילו לפני הצרה שאומרים את זה? זה לא הלל של הודיה. זה אחר מאוד, זה לדעתי לא נכון. נכון שהלשון פה קצת קשה. אמרו בשעה שעמדו על הים. מתי בשעה? לא יעלה על הדעת שהם אמרו את זה כשהמצרים היו עדיין באותו לילה שהם עומדים במתח נוראי, והמצרים נמצאים איתם עליהם בסכנה. מה פתאום? חס ושלום, לא אומרים אז הלל. כשנמצא במלחמת צוק איתן, אנשים אמרו הלל, זה לא יעלה על הדעת. ברור שאמירת ההלל, מתי? היא אחרי שניצלנו. זה פשוט. לכן, בשעה שעמדו על הים, הכוונה, שעה שעמדו על הים, אחרי שניצלו, עמדו על הים וניצלו. כאילו, זו הסיטואציה. הראייה הברורה לזה היא בסוף. חכמים אומרים, וכשנגאלים, אומרים אותו דבר דבורה. מתי משה רבנו אמר את השירה? אחרי שניצלו, פשוט. מתי דבורה אומרת את שירתה? אחרי שניצחו את סיסרא, וזה פשוט וברור. לכן, אני מסכים שהלשון כאילו לא לגמרי, אני לא אומר שהיא קשה, היא לא לגמרי בהירה, בשעה שעמדו עליהם, בשעה שעמדו עליהם מלכי כנען, אבל הכוונה, חייבים לפרש. עמדו עליהם מלכי כנען, וברוך השם ניצחו אותם, 31 המלכים, ואז אמרו, שירה, אין ספק בדבר. תמיד צריך לחלק בתפילה בין שני מצבים, בין הצרה שלפני וההצלה שאחרי. ואותו רואה את זה אצל חנה. חנה מתפללת לפני, פה על דבר פרטי, ואחרי שהיא זכתה, ברוך השם, עושה סעודת הודיה, מודה לקדוש ברוך הוא. זה שתי תפילות שהן אווירה שונה לגמרי. הלפני זה בבכי ובתענית ובשק ואפר וכו'. האחרי זה כמו מרדכי ואסתר. הלפני זה שק ואפר וצום ובכי ומספק. האחרי זה אמירת המגילה, זה יום טוב, זה משלוח מנות.
לכן ברור שזאת הכוונה. כן, יערות. אבל הרשב"ם אומר בפירוש שזה... הרשב"ם, ראיתי את הרשב"ם, הרשב"ם לא אומר את זה, הרשב"ם אומר קודם כל אחרי שהוא אומר ככה, כשהם עברו את הים, הוא מתכוון לגמרא בערכים. גמרא בערכים אומרת, דבר מאוד, לא ששלחת אתכם, גמרא אחרת, אומרת שישראל שבאותו הדור, ביציאת מצרים, קטני אמונה היו. למה? הם עוברים את הים, והם אומרים, אנחנו נצא מהצד הזה, והמצרים יבואו אחרינו. או שיכנסו בתוך השביל, כן? או שהם יעשו את העיקוף, ויפגשו אותנו בצד השני. מכאן מוכיחים חלק בעלי התוספות שהמעבר בים היה בצורה של קשת. יצאו מאותו צד ועברו לאותו צד. כמה וכמה ראשונים סוברים שהמעבר בים לא היה מקצה לקצה, מצד אחד לצד שני, אלא זה היה בצורת קשת. ואם אני אומר לפי המדרש שהיו 12 שבילים לכל שבט, אז היו 12 קשתות כאלה. ואז עוד יותר מובן, התוספות אומרים, יותר מובן, למה הם חוששים ככה. אבל הם קטני אמנה. איך אתה רואה את הנס הגדול, ואתה אומר עכשיו המצרים עוד, אתה לא רואה את יד השם? אז זאת הכוונה, שהם רואים את הנס, מודים לקדוש ברוך הוא, אבל הם עדיין חוששים, לזה רשב"ם מתכוון. אבל עדיין הלשון היא טיפה קשה ברנו, אבל ברור כשאתה עובר על הלל, זה הודעה, אבל הלל, הרשב"ם מתאים שעדיין הם חשו איזושהי סכנה מסוימת. הוא אומר ממש שהם אמרו את... אבל זה לא... מה? הוא אומר, הם אמרו את ההלל והתפללו ואמרו פן יעבור פרעה וחילו אחריו. זה מה שאני מתכוון. מה זה פן יעבור? כי הם כבר רואים את הנס. מה זה פן? בהתחלה הם לא מעלים בדעתם שהים מתפתח. הם עומדים מול הים, חוששים שיהרגו אותם. הים כבר נפתח, והם נמצאים בתוך השביל. בתוך השביל, הם רואים את המחזה המדהים, החד פעמי הזה בעולם, ועדיין הם קטני אמנה. אז באותו זמן הם אומרים את ההלל, אבל הם עדיין חוששים. זאת אומרת, זה מין גילו ברעדה. אני אמרתי, זו דוגמה במלחמת ששת הימים, שכבשו את הכותל, אז הרב גורן אמר הלל, ואם אני לא טועה, הרב ישראל אריאל באותו הזמן עצמו אמר תחנון. וזאת שאלה, האם אתה יכול להגיד הלל כאשר המלחמה עדיין לא נגמרה? כאשר עדיין, אתה רואה את הנס, נעשה הנס, אבל עדיין יש קרבות, עדיין אנשים נהרגים. אני חושב, הרשב"ם מתאר בדיוק את הסיטואציה הזאת. נעשה נס גדול, כבשנו את הכותל, הר הבית, אבל עדיין הקרבות נמשכים. אז הוא אומר, כן, הוא אומר כמו הרב גורן, אמרו הלל אז. אני לא יודע אם אני הייתי יכול להגיד הלל באותה שעה. וזו שאלה גדולה. נראה לי יותר פשוט להגיד הלל, וככה בדרך כלל ההלכה היא שאחרי שיצאנו מהצרה, וזה הנוסח של חכמים. אחרי, אבל כשנגלים ממנה, אומרים. גם בפורים אומרים, לשנה אחרת קבעום ועשאום נשתה בנו. כן. יש אבל את הדוגמה של לא לנו, השם לא לנו. נשמע כאילו, תגאל אותנו. לא לנו השם, מה הפירוש של זה? אולי זה יחזור? לא לנו השם, אני חושב הפירוש הוא כזה. כשאני מודה לקדוש ברוך הוא בהלל, אני אומר, לא היינו רואים להיגאל. זאת אומרת, אנחנו יודעים שזה שבא עלינו צרה, יכול להיות שלא היינו רואים להיגאל. אתה גאלת אותנו למען שמך. זה כמו משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, למה יאמרו מצרים לאמור, ברעה הוציאם, להרוג אותם בערים, שחס ושלום יהיה חילול השם, אם ישראל יאבדו מן העולם. אנחנו אומרים, אנחנו לא באים ואומרים, מה תושיע אותנו, או הושעת אותנו בגלל שאנחנו צדיקים, אלא למענך. אתה הבטחת, אתה חס ושלום פגיעה בישראל, זה פגיעה בשמו של הקדוש ברוך הוא. זה בלשון עתיד, כי לשמך אתם כבוד. זאת אומרת, תנהג בצורה ש... בסדר, אתה מוציא, אנחנו כבר יודעים שהקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים שהוא כל כך מודים על זה שהוא נתן לנו כבוד. לא לנו זה רק חלק מהפרק. זאת אומרת, יש פה באמת הגילו ברעדה הזה. שעדיין אנחנו, מצד אחד אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, מצד שני אנחנו אומרים, אנחנו מצפים ומקווים שכך תמשיך לעשות. עכשיו תשימו לב לדברי חכמים, שהם בוודאי מאוד מאוד ברורים והם מאוד משמעותיים. אני קורא עכשיו דברי חכמים. וחכמים אומרים נביאים שביניהם תקנו להם, לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם, כמובן בלשון סגי נאור ישראל, לכשנגלים אומרים אותו על גאולתה. מה זה פרק ופרק ומה זה צרה וצרה? ומה זה, כן, ברור.
אבל צרה שלא תבוא, הכוונה שאם תבוא, אז מה זה פרק ופרק? מה זה פרק? מה פירוש המילה פרק? כל שנה. פרק זה זמן, אז מה הכוונה? באותו תאריך של הצרה. לא חושב. כי אם ככה צריך להגיד, על כל צרה וצרה שלא תבוא, באותו זמן יגידו עליה. זאת אומרת, זה דבר אחד. אני חושב שהפירוש, ככה אני בזמנו פירשתי וחשבתי לראש, התכוונתי לאחד הראשונים, תראו, למי שיש את המקורות, בפסקי הריד אומר, פירוש על כל פרק ופרק, על הימים טובים הבאים לפרקים. אנו משבחין הבורא בהלל זה. ועל כל צרה וצרה, ועל כל צרה שנגלים ממנה כגון חנוכה. זאת אומרת, יש פה כבר בדברי חכמים, זה דברי חכמים מאוד מאוד מדויקים, הם מאוד מאוד חשובים לנו להגדרת הסוגיה שלנו. יש שני גדרים בהלל. בתקנת ההלל יש שני גדרים. הגדר האחד זה שאנחנו אומרים אותו בכל פרק ופרק. משמעות הדבר, הפרקים המועדים. איזה? סוכות, 8 ימים, פסח יום אחד, הגמרא תדון, עוד שנייה נראה למה רק יום אחד, ובשבועות יום אחד. בעצם זה החגים שעליהם צריך להגיד הלל, גם אם לא היה נס. במובן של הצלה, במובן של מלחמה. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על מה שקרה בסוכות, על מה שקרה וקורה בסוכות, מה שקרה וקורה בפסח, מה שקרה וקורה בשבועות. עכשיו, זה חטיבה אחת, זה יסוד אחד. יש יסוד אחר של ההלל, שהוא קשור לצרה וצרה שלא תבוא. חס ושלום, כגון חנוכה. מה זאת אומרת כגון חנוכה? מבחינת הנביאים, שהם היו לפני חנוכה, הם תקנו תקנה, שאם תהיה צרה, כמו חנוכה, כמו שאומרים, כמו בחנוכה, אז יגידו הלל. מה קרה בחנוכה? זה נדבר עוד רגע, אבל בגדול זה שני סעיפים. סעיף אחד זה בחגים שהם דאורייתא, לא בחנוכה ולא בראש השנה ויום הכיפורים, מהסיבות שהגמרא תגיד בערכין, אבל שלושת המועדים, גם לא בכולם, וכל צרה וצרה שלא תבוא חס ושלום, שנגאלים ממנה, זאת אומרת, ממילא יוצא שכשנגאלים הולך רק על החלק השני, כי אז אם תהיה צרה ונגאל בעזרת השם, אז אנחנו צריכים להגיד עליהם, זה התקנה. פרק ופרק זה לא קשור, זה פרקים קבועים בשנה כבר מדאורייתא, שעליהם אנחנו חושבים ותקנו חכמים שיגידו עליהם את ההלל. מה שרמוז כאן, אבל מדויק מאוד, בגמרא בפסחים, מבורר הרבה יותר בגמרא בערכים. אי אפשר להגיד שזה 3 סעיפים? איזה? שזה פרק ופרק כמו שאמרת? אחד. וצרה וצרה שמגיעה להם, ואז הם מסתדר טוב עם מה שאמרנו קודם, על לא לנו, השם לא לנו, ובכל זאת... הצרה אני אגיד הלל. יכול להיות. יכול להיות שיש משהו בהלל שאנחנו... מה, לא רוצה את הדוגמאות, מה, כשהיה הצרה של אנטיוכוס אמרו הלל? מה פתאום? הלל, אגב, יש הגדרות להלל. הלל אומרים מתוך שמחה, או מתוך תענית, אז תמיד זה הפוך. הלל אומרים רק מתוך שמחה ומתוך יום טוב ומתוך, גם שאומרים בכל מיני מצבים. ברור שלפני זה, ההפך הזמן, כשקיימת צרה צריך, או אולי לפי הרמב"ן זה דאורייתא, ככה בפשטות, צריך ההפך לקבוע תענית וצום וחצוצרות וזה, קוראים את הבגדים, מה פתאום? אני לא יודע איך אפשר. נכון שהרשב"ם קצת קשה, אבל עדיין גם את הרשב"ם צריך להסביר, ואני חושב שזה די מדייק את זה, שזה היה אחרי ההצלה, שנפתח כבר הים, ואז הם אמרו. איפה אנחנו מבינים שזה לדורות? זה מה שהוא אומר, על כל פרק, כשהוא אומר נביאים תקנו להם, מי זה הנביאים? בתקופת חנוכה כבר אין נביאים. לא, אבל התקנה... בגמרא לא רשום חנוכה. מה? בגמרא לא רשום חנוכה. נכון, אבל ברור שכולם מבינים כגון חנוכה. כל רש"י אומר את זה, בהאג אומר את זה, פסקי הריד, כולם אומרים. מה זאת אומרת? מה המשמעות של זה? שאם תהיה צרה, בעזרת השם שלא תבוא, לא עתיד, זה התקנה. ובאמת, הייתה צרה גדולה, שקראו לה חנוכה, ואז אמרו עליה. לא, באותה שנה, למה היום צריכים להגיד עליה חנוכה? בסדר, זאת שאלה נוספת, שנייה. אבל אני אומר, בגדול זאת התקנה. כל הדוגמאות הן רק דברים, כאילו, אף אחד מהם אין לנו עליהם לדורות, כאילו אולי... בסדר, נכון. אבל אני אלמד מכאן לפחות, שיש הלל שאומרים, יכול להיות מאוד שיש הלל שאומרים אותו באותו הדור, וסיימו את ההלל הזה,
ויכול להיות, ויש הלל שאומרים אותו גם לדורות, כגון חנוכה. ואולי יש עוד חג, פורים, זאת השאלה. שנשים אותה רגע אחד בצד. אחרי זה צריך לשאול, האם יום העצמאות נכנס לגדר הזה. אבל ברור שהגדר של יום העצמאות יכול להיכנס כרגע לסעיף של פרק ופרק, צרה וצרה, לא פרק ופרק, פרק ופרק זה המועדים שהם דאורייתא. אז אני שוב, הגמרא בערכין מגדירה את זה. הנה, בסדר, שנייה, מה? פרק ופרק פה קשה בהקשר. למה? לא שייך בכלל, מה הקשר מועדים פה? מהלל פה הוא... נכון, אתה צודק, אבל אתה צודק. הנושא פה הוא צרה וצרה, אתה צודק. כל הדוגמאות הן פה צרות, נכון? וגם פרק אבל ופרק, עכשיו, לא, לכאורה. נכון, אתה צודק, ולכן פרק ופרק זה לא שייך. באים חכמים ואומרים, אני אגיד לך מהי תקנת ההלל. תקנת ההלל היא ביסודה, כמו שהסברתי, מחולקת לשניים. המועדים, סעיף א', צרה וצרה, לא רק חזקיה ולא רק זה, כל צרה וצרה שלא תבוא, אז מוסיפים לך מיד המפרשים, כגון חנוכה, רש"י כבר אומר את זה שם, אם תהיה משהו בדומה לחנוכה, אז נגיד הלל, אם שננצל. אני חושב שזו הגדרה מאוד מדויקת. מה שאנחנו כרגע מנחשים, מדייקים, לא מנחשים, מדייקים, בערכין זה מפורש. כן. אז כן. אז נגיד משה רבנו לדור המדבר אמרו שירה בפסח, או כאילו לא בפסח, בסוכות נגיד, ובשמיני עצרת, שלא היו, זה הרי, כאילו אם התקנת נביאים היא רק... יכול שלא אמרו, לא יודע. לא יודע, חוץ תקנת נביאים. אז מה זאת אומרת יסוד ההלל הוא על פרק ופרק? זה כאילו חידוש של הנביאים? כן, ברור. ומי זה הנביאים? אני לא יודע. אבל המהרש"א... לא יודע מי הם הנביאים. אבל הנביאים זה יכול להיות אליהו הנביא, יכול להיות ישעיהו, יכול להיות ירמיהו, לא יודע. אני לא מבארת פה. גם איפה ראו את זה רמוז בנביאים? לא יודע. שאלה. אולי מישהו כותב בדבר הזה, כן. אבל למה אי אפשר להגיד שאומרים הלל גם לפני כאילו על הצרה? שמבחינת הדעות האחרות? אני חושב, לא, אני חושב שבכל מקרה, הלל... סליחה, אתה לא לנו, כי זה הפסוק, זה הפרק שהם מצטטים. לא לנו באמת הוא יוצא דופן בהקשר הזה משאר ההלל. נכון. הוא תפילה, הוא תחנון. נכון. אני חושב שתמיד כשניצלים מצרה, אגב, נגיד זה בקורבן תודה, או מה שעושים היום סעודת מצווה, זה דבר נכון לעשות אותו, אנשים שניצלו ועושים סעודת מצווה. זה דבר שהרמב"ם עשה את זה בזמנו, כשהוא ניצל וקבע את זה לדורות, איזשהו... מה שעושים בסעודת המצווה זה שמספרים על הצרה, ואז אומרים, ועושים סעודה, ומודים לקדוש ברוך הוא, הנה, ראינו שם, וזה מה שאנחנו עושים בליל הסדר בעצם. אוקיי. לכן אני חושב שזאת הכוונה, זאת אומרת, כשאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אנחנו גם מזכירים את הצרה. אני זוכר שאני הייתי אחרי מלחמת לבנון הראשונה. באמת הלכתי להתפעל בכותל, באמת עברתי הרבה... אמרתי הלל בלי ברכה. אמרתי פסוקי הלל. באמת חשתי את הפסוקים האלה מאוד מאוד חזק. אני יודע, לא אמות כי יחיה, ואספר מעשה הסור אסלני, אבל אמר מתון תנני, או הפסוקים שם שמדברים על הסכנה הגדולה שאתה נמצא. זה בדיוק ההלל. ההלל, אני מזכיר את הסכנה, אבל אני מודה לקדוש ברוך הוא, אני אומר אותה בשמחה. שמחה מתוך הסכנה, ומתוך הגאולה של הסכנה. אני חושב שככה צריך להודות. כך צריך להודות. גם דבורה שהיא, גם דבורה וגם משה רבנו בשירת הים, וכולם, הם מספרים מה קרה, איזה צרה גדולה הייתה, ואיך ניצלנו ממנו. אבל איזה פירוש למה יש בקורבן תודה חמץ? למה מה? בקורבן תודה יש חמץ, אמרתי על זה פירוש. שגם בתודה צריך להזכיר את החמץ. זה קורבן היחיד שהם עשו שיש חמץ. יש בו גם חמץ וגם מצה. גם חמץ וגם מצה. אז ההפך, דווקא המצה מבטאת את הצרה, והחמץ מבטא את הגאולה. כן, נכון. אני רוצה להתקדם הלאה, תסתכלו בגמרא בערכין, ממש שואל את השאלות האלה, ומגדירה את זה כבר בצורה ברורה מאוד. אני אקצר את הגמרא בערכין, רק לנקודה ההכרחית. הגמרא מבררת על מה אומרים הלל. אחרי שהגמרא מביאה את הדברים של רבי יוחנן, בשם רבי יהוצדק, 18 ימים שהיחיד גומר בהם את ההלל, מים 8 ימי החג, 8 ימי חנוכה, ויום טוב ראשון של פסח, ויום טוב הראשון של עצרת, בגולה 21, כן, בגלל יום טוב שני של גלות, והגמרא מתחילה לברר למה אומרים הלל בכל אחד ואחד מהמועדים. בסופו של דבר הגמרא מגיעה למסקנה שכדי לומר הלל צריך כמה דברים. א', צריך שיש שינוי בקורבנות, כן? חילוק בקורבנות.
ולכן, כיוון שבסוכות יש כל יום קורבנות אחרים, בפסח אין את זה, אז לא אומרים. זאת אומרת, צריך שיהיה איזשהו חידוש. אוקיי, מצוין. אחרי זה הגמרא אומרת, אני ככה בשבת נגיד, אבל שבת לא נקרא מועד. זאת אומרת, אין בזה בחינה של מועד במובן הזה שצריך להגיד הלל. כי הלל זה מבטא איזושהי שמחה, שבשבת זה משהו קצת שונה. אומר, אוקיי, בראש חודש נגיד, מה עונה הגמרא על ראש חודש? למה בראש חודש לא אומרים? כי הוא מותר בעשיית מלאכה. זאת אומרת, כדי להגיד הלל בחג, צריך שיהיה איזשהו חילוק בקורבנות, חידוש בקורבנות, וגם שיהיה אסור בעשיית מלאכה. שואלת הגמרא אם ככה ראש השנה ויום הכיפורים, הנה זו הדוגמה, תשובה לשאלתכם. נגיד הלל בראש השנה ויום הכיפורים, מה עונה הגמרא? אומר, אפילו מלאכי השרת שאלו את זה. למה מלאכי השרת שואלים את זה? מקטרגים על ישראל, אומרים, למה לא אומרים הלל בראש השנה ויום הכיפורים? כאילו מבחינתם הכל זה, אין להם רגשות אנושיים. מה עונה להם הקדוש ברוך הוא? אנשים עכשיו בוכים, וזה רוצה שיגידו הלל, הם לא יודעים מה יהיה דינם. איך שייך להגיד הלל? זה ממש, זו תשובה לשאלתכם. אדם עומד והוא בסכנת חיים, הוא אומר הלל? זה לא נכון. זה תפילה מסוג אחר. בראש השנה ויום הכיפורים להגיד הלל, אני אמרתי כמה פעמים שהריקודים בראש השנה ויום הכיפורים, אצלי הם, קצת קשה לי לרקוד בראש השנה ויום הכיפורים. נכון שחסידים הפכו את זה כבר ליום של שמחה. צריך לשמור גם את ה... אני מסכים שאפשר, אבל באמת צריך להיות מתוך גיל וברעדה. לרקוד ולשמח ביום כיפור זה בעיה, אני חושב. אני חושב שצריך שתהיה קודם כל את היראה, קודם כל את הבכי, קודם כל את זה. אחרי שבכית, יאללה, עכשיו, תצא מתוך זה לשמחה, זה מדהים. לי יותר קל שברגעים האחרונים של נעילה, אז אתה יוצא לרווחה ואתה יכול... או אולי שהכהן הגדול יוצא מקודש הקודשים, בסוף סדר העבודה. אני לא אומר את זה כפסק הלכה, אני רק אומר שזה כאילו מהלך נפשי שונה, אתה לא יכול... נסו לרקוד כנסו לבית כנסת מרוקאי, תתחילו לרקוד ביום כיפור. לחילופין, תכנסו לבית כנסת יקי, סעד, אני משמע, ותתחילו לרקוד ביום הכיפורים. נסו לרקוד בפורים, יראו יותר מה יעשו לך. אתה מדבר על יום כיפור, כאילו, בית כנסת, זה דבר שהוא צריך בו יראה. אז זה מה אומר, לא שייך להגיד הלל בראש השנה ויום הכיפורים, אתה שייך להגיד הלל שאני בצרה. זה אחרי. ואז אומרת הגמרא, אוקיי, הבנתי, הסברת לי את כל החגים דאורייתא. למה אומרים בחנוכה? למה אומרים בחנוכה הלל? 8 ימים עם ברכה. אומרת הגמרא, משום ניסה. עכשיו בואו אחד נקשיב, מה הגמרא בעצם אומרת? וזו תשובה שמתקבלת, אחרי זה הגמרא תדון בה, אבל היא מקבלת את התשובה הזאת. מה היא בעצם אמרה עד עכשיו? למה אמרו הלל בסוכות, ביום הראשון של פסח ובשבועות? למה אמרו הלל? בגלל המשמעות של החג, האופן שבו אנחנו חוגגים את החג. עשו בעשיית מלאכה, יש קורבנות מיוחדים, זה יום טוב מיוחד, אנחנו אומרים בו הלל. למה אומרים הלל בחנוכה? לא מותר בעשיית מלאכה, אין קורבן. למה אומרים הלל בחנוכה? בגלל שהיה נס. זה בדיוק תואם את שני הסעיפים שדיברנו עליהם. הסעיף של פרק ופרק, שזה החלק הראשון של הגמרא. החלק השני, צרה וצרה, זה חנוכה. אז מיד הגמרא שואלת, יפה מאוד, חנוכה אומרים, הבנתי, אין לך שום קושייה על זה. כיוון שבחנוכה אומרים בגלל הנס. זה צרה וצרה. אם ככה נגיד גם בפורים. ככה בפורים נמי נעימה. ובפורים דאיקה ניסן נמי לימה. מתרצת על הגמרא שלוש תשובות. תשובה ראשונה אמר רבי יצחק, לפי שאין אומרים שירה על נס שבחוץ לארץ. זה מדלק. תשובה שנייה, רב נחמן אמר, קריאתה זו הלילה. זאת אומרת, בעצם יש הלל בפורים. מה הלל בפורים? קריאת המגילה. אומר, הרמב"ם מעניין שהרמב"ם, מי שהספיק לראות הרמב"ם מביא את המקור הזה כמקור. מה שהוא פוסק, שבעצם יש הלל בפורים. מהו הלל שבפורים? מהמגילה. וגם טועם את הברייתא בפסחים, שמרדכי ואסתר אמרו הלל. מה הם אמרו הלל? יכול להיות מאוד, יכול להיות שהברייתא בפסחים מתכוונת להגיד שמרדכי ואסתר אמרו את המגילה. זה כמו הלל, כמו שאמרנו, שזה לאו דווקא המילים של ההלל, תקנת נביאים נגיד המילים של ההלל, אבל מה שאמרו כל אלה לפני הנביאים זה שירה באופן שהם אמרו,
מרדכי ואסתר אמרו את המגילה. אומר על פי זה המאירי, אדם שאין לו מגילה בפורים, אדם נמצא במדבר, בספינה על הים, אין לו מגילה בפורים, מה יעשה? מה? יאמר תהלל. כך פוסק המאירי. אומר על זה מרן החידה, בסדר, אבל אי אפשר לפסוק את זה ככה הלכה, שלהגיד עם ברכה, יגיד הלל בלי ברכה. והרמב"ם מביא את זה כדעה. התשובה השלישית של הגמרא, רבא אמר, בשלמה עתה מללו עבדי השם ולא עבדי פרעה, אחא ללא עבדי השם ולא עבדי אחשוורוש, קראתי עבדי אחשוורוש. אם אני מסכם את שלושת התשובות, וככה הגמרא בעצם מסתיימת. יש פה הגדרה מאוד ברורה בשאלה למה בפורים אומרים, לא אומרים, ולמה בחנוכה כן אומרים. יש יתרון, או שני יתרונות, לחנוכה על פורים. לפי התשובה של קריאתה זו הלילה, אז בעצם יש הלל בפורים. במקום להגיד את ההלל, אנחנו אומרים מגילה שהיא שוות ערך להלל. אז זה אין הבדל. אז אומרים הלל בעצם בפורים. לפי שתי התשובות האחרות, יש שני חסרונות, כל אחד מציין חיסרון אחד שיש על פני חנוכה. האחד אומר, רבי יצחק, שהוא חכם ארצי ישראלי או בבלי? רבי יצחק, ארצי ישראלי. מה אומר? לפי שהנס נעשה בחוץ על הארץ. לא אומרים הלל על נס שנעשה בחוץ על הארץ. רבא, שהוא חכם בבלי, מה אומר? עקתי עבדי אחשוורוש ענן. במילים אחרות, מה שקובע לפי רבא, זה לא ארץ ישראל חוץ לארץ, מה שקובע זה כן עצמאות, לא עצמאות. אם היינו מקימים מדינה באוגנדה, לשיטת רבא, היינו אומרים הלל, אנחנו עצמאים. לשיטת רבי יצחק, אי אפשר להגיד הלל כי אתה בחוץ לארץ. אם יש הצלה בארץ ישראל ואין בה עצמאות, נגיד שהיה גזירה גדולה חס ושלום בארץ ישראל על כלל היישוב היהודי, ניצלנו, אבל עדיין אנחנו תחת שלטון אנגלי, או שלטון יווני, או שלטון אוטומני, לשיטת רבי יצחק אומרים הלל, כי זה נס שבארץ ישראל. לשיטת רבא לא אומרים הלל, כי זה נס שעדיין עקתי עבדי הלורד כך וכך הבריטי או הפחה העות'מאני. בסדר? עכשיו בואו נבחן, באופן פשוט. יש לנו פה 3 תשובות. יום העצמאות נעשה פה נס גדול, אין ספק. מקווה שאתם מקבלים את זה. נדבר על זה עוד טיפה, אם נעשה נס גדול או לא. אבל נניח שזה נס לא פחות, אפילו כאן חנוכה, נס שהיא לא פחות מפורים ולא פחות מחנוכה. זאת השאלה. קיבוץ גלויות, הצלה. שנייה, אנחנו נדון רגע אחד בדבר הזה, אבל כרגע, אם אני רוצה להשוות, זה ברור שזאת הסוגיה. אני צריך להשוות האם זה דומה, יכול להיות דומה לחנוכה ולפורים. אז אם אני הולך לשלושת התשובות האלה, לפי התשובה שקריאתה זו הלילה, אז יש הלל בפורים, אז אולי גם ביום העצמאות צריך. אם נגיד שהתשובה היא משום שהנס נעשה בארץ ישראל, ברוך השם, הנס נעשה בארץ ישראל, ברור, זה כל מהותו של הנס. וזכינו לנצח את המלחמה בארץ ישראל, ובזכות זה יש לנו עצמאות. אם נגיד שהשאלה היא, האם אנחנו עדיין משועבדים או לא משועבדים, זה גוף הנס. שאנחנו ברוך השם זכינו להכרה של אומות העולם, שזה ניסי ניסים, שאומות העולם הכירו בנו כאחד, ולא היה שום סיכוי כמעט שיהיה לנו רוב באום, בכל זאת זכינו להכרה, הכרזה על המדינה, בעיתוי ההוא, אם לא היינו מכריזים אז, איך יודע מתי היינו מכריזים, וברוך השם, וזכינו מתוך זה לניצחון, ומתוך זה יש הצלה. אז גם בארץ ישראל, גם זכינו לעצמאות, אז לכאורה בוודאי צריך להגיד הלל. עכשיו, בואו נבין רגע אחד. כשאני אומר להגיד הלל, נעמיד את זה רק עבר שאנשים שלא נתבלבל בקטע הזה. כשהגמרא בערכין אומרת, בראש חודש לא אומרים הלל. מיד כל יהודי טוב יקום ויצעק. מה זאת אומרת לא אומרים הלל בראש חודש? ברור שאומרים. אתמול אמרנו ורקדנו, אמרנו הלל. ראש חודש אייר. איך אתה אומר שלא אומרים? התשובה היא, אמירת הלל בראש חודש היא מנהג. מנהג שהיום כלל ישראל נוהגים את זה, אבל במסכת תענית מסופר שרב הולך לבבל, שומע אותם שאומרים הלל בראש חודש, לא הבין.
משמע מכאן שבארץ ישראל לא אמרו הלל. זה מנהג, זה המחלוקת, זה עצם המחלוקת אם מברכים על ההלל בראש חודש או לא. רבנו טעם שאומר, והאשכנזים שמברכים על ההלל ושמברכים על המנהג. הרמב"ם שאומר שלא מברכים על המנהג, גם לא מברכים על ההלל. יש אגב דעה שלישית, זה שיעור בפני עצמו. רוב הראשונים הולכים בדרך הזאת. זאת אומרת, מבחינה הלכתית שאומרים, הלל זה גמירת ההלל, גומרים את ההלל 18 ימים עם ברכה. ברור שזאת הכוונה. כשאומרים חצי הלל, אז זה לשעת הספרדים בלי ברכה, כי זה מנהג, לשעת הרמב"ם, לשעת רבנו תם, והרמה וכל דאלה, זה עם ברכה, כי זה, אף פעם שזה מנהג, אנחנו מדברים פה לא על מנהג, אנחנו מדברים פה על הלכה. יש פה, הגמרא בפירוש בערכין אומרת, בראש חודש לא אומרים הלל. כשאני מדבר כאן, זה אומר שזאת התקלה שצריך להגיד הלל, על צרה וצרה, שכל שלא תבוא. אז זה לכאורה ההגדרה. אז לפי, בפשטות, אני לוקח את שלושת התשובות האלה, ברור שצריך להגיד הלל. טוב, אז עברתי שיעור הזה, אז שאלתי אתמול, אוקיי, אז מה אומרים אלה שמתנגדים? אז אני אגיד, נסתמך פה על אחת התשובות הכי יסודיות שנכתבו בעניין הזה, טענו כנגד זה 3 טענות, אוקיי? טענה ראשונה. טענה ראשונה, נכון, הסוגיה הזאת לכאורה אומרת שכן, אבל צריך שיהיה נס לכלל ישראל. אז מתי אומרים הלל? על נס שנעשה לכלל ישראל. נס שנעשה לחלק מישראל, לקהילה בישראל, זה לא אומרים הלל. זה מפורש איפה בחידה. החידה, מרן החידה, רבי חיים יוסף דוד הגדולה, נשאל על עיר שנעשה לה נס, מה שנקרא פורים קטן. נעשה לה נס וזכתה להינצל ביום מסוים, הייתה גזרה על העיר הזאת, וברוך השם, בחסדי השם זכו להינצל, וקבעו את זה יום טוב, כפי שמקובל בקהילות ישראל, מקדמה דהנה, פורים קטן של זה, כל מיני קהילות באירופה ובצפון אפריקה ובמקומות אחרים, היו כל מיני פורימים של ערים, שזכו להינצל באותו יום. שאלו האם באותו יום, שעושים סעודה וזה, האם להגיד הלל? מרן החידה דן בדבר הזה ואומר, היו כאלה שאמרו שצריך להגיד הלל, הוא אומר אי אפשר להגיד הלל בברכה. למה? כי הוא מביא מספר ראשונים. ראיתם עכשיו, הראינו את פסקי הריד, הבאתי במקורות את בעל הלכות גדולות ואחרים, החידה מביא גם את רש"י, שהם כל הזמן אומרים כגון חנוכה. למה? הם מביאים את הגמרא, אז אומרים נכון, כל צרה וצרה שנצלים ממנה, צריך להגיד, בסדר גמור, מצוין. למה מוסיפים כגון חנוכה? אומרים אותם, אומר החידה, על פי כל המקורות הללו, רק כמו בחנוכה, שנעשה נס לכלל ישראל, אז אפשר להגיד הלל, לקבוע הלל. אבל אם נעשה נס, אפילו לציבור, אבל זה לא כלל ישראל, אז לא, אתה לא יכול להגיד הלל. לדעתי טענה מאוד משכנעת. גם בפורים, בוודאי ובוודאי, עכשיו, תמיד אנחנו צריכים לבדוק גם את פורים. חנוכה זה דוגמה שכן אומרים, פורים זה דוגמה שלא, אבל לפי כל ההסברים. אבל זה שבכלל הקשו בגמרא מפורים, זה מובן, כי גם בפורים נעשה נס לכלל ישראל. וכי אנחנו לא יודעים שהיו הרבה צרות שניצלנו מהם, ואנחנו לא אומרים עליהם הלל, לא נקבע ליום טוב, ליום טוב לכל הדורות. אז אם ככה, באמת צריך שיהיה לכלל ישראל. אני אגיד אבל חנניה, מישאל ועזריה, כאילו שהם גם היו... שאלה מצוינת, אז שתי תשובות בדבר. א', זה מתקשר לשיעור אחר שהעברתי, שאני אחרי של חנניה, מישאל ועזריה, אני לא יודע למי העברתי שיעור. מישאל ועזריה זה הצלה לכלל ישראל, אבל נכון, זה יחזק בדיוק את מה שאני אמרתי. יכול להיות גם ששם לא נקבע לדורות, אבל כל פנים שם לפי זה אמרו עליה, נכון, אתה צודק. אבל אני חושב שההצלה של חנניה, מישאל ועזריה, אפילו שהם שלושתם כאילו ניצלו, אם אמרתי פעם, אם לא היו עושים את זה... לא, בכל מקרה זה לא היה, כאילו, הרי אמרת שזה טענה נגד יום העצמאות. כאילו, למרות שזה רוב העם, כאילו, הרבה מאוד מהעם היהודי ניצל בזכות הקמת המדינה, זה לא היה 100% מהם. אבל גם אם נגיד שחנניה, מישאל ועזריה זה כלל ישראל, זה 100%. זאת אומרת, אם זה כלל ישראל, אז ברור שביום העצמאות זה כלל ישראל. מסכים ב-100%. לכן אני רוצה לרכוב על התשובה הזאת. אני טוען קודם כל שחנניה, מישאל ועזריה, ודאי שזה לא הצלה רק של 3 אנשים. ההצלה הזאת, נכון שהיא הצילה 3 אנשים, אבל היא גרמה להצלת כלל ישראל.
אין ספק בדבר. זאת השאלה. האם ההצלה האם הנס של הקמת המדינה, הנס של יום העצמאות, האם זה לכלל ישראל, או שזה לחבורה, כמה שהיא לא תהיה חשובה, אבל עדיין היא מיעוט בעם ישראל, נעשה אליה הנס. זאת השאלה. לא רק גם עכשיו, בכמות מספרית, של אנשים, גם כמה זה הצלה. בדיוק. לא, זה הצלה זה ברור. היה איום... אחר כך מלחמות בלי סוף. עכשיו, השאלה, היה איום קיומי... והאם זה פתר את הבעיה? אחר כך לא כמה עולמים מלחמות בלי סוף? זאת אומרת, האם עצם הקמת המדינה היא זו שהצילה אותנו? אוקיי, אז זו בדיוק השאלה. האם, אני אומר הלל, בפורים רק ברור. באופן, אני מסתכל באופן קטן, הוא מצומצם, על זה שניצחנו במלחמת יום העצמאות, במלחמת השחרור. או שאני מסתכל על זה בצורה יותר רחבה, ואני אומר, רגע, בוא נראה מה קרה כאן כתוצאה מהמלחמה. עכשיו, יש אפשרות להסתכל על זה בצורה הראשונה, ועוסקים חשובים ככה רואים את זה. תשמע, אין ספק, עכשיו, אני לא מדבר על כאלה שאומרים, תשמע, לא פרק... יש גישה שהיא מאוד ידועה, זה סוג של בדיחה בעולם החרדי, אבל היא בדיחה בעיניי מאוד יפה, אבל גם עצובה מאוד. שואלים, מה אתה עושה ביום העצמאות? אז בזמנו שאלו את אחד הרבנים, ראשי ישיבת פונוביץ', שהוא היה לו חם מאוד למדינה, ומאז תולים דגל בפונוביץ' ביום העצמאות. אפילו שהם... כמה שעות. מה? לכמה שעות ואז מורידים. אוקיי, בסדר. שאלו אותו, מה אתה עושה ביום העצמאות? אז הוא אומר, אני פוסק כמו בן גוריון. מה בן גוריון לא אומר, לא תחנון ולא הלל, אז גם אני לא אומר, לא תחנון ולא הלל. פסיקה יפה, בן גוריון לא מתפלל. אז אני פוסק כמו בן גוריון. זה תשובה, הוא היה אדם באמת יהודי גדול וחמוד ונחמד מאוד, תלמיד חכם, ויש לו זכויות, חבל על הזמן. אבל זה כאילו אתה אומר, יש יום, אני כזה לא מתייחס אליו, פרווה, לא בשר ולא חלב. קרה פה משהו או לא קרה משהו? עכשיו, נגיד הרב עובדיה אומר, קרה משהו. קרה דבר גדול ביום הזה. כן, היישוב היהודי היה בסכנה גדולה מאוד, ממש מוות לחיים. כי ברור, אנחנו יודעים טוב מאוד שאם אנחנו לא יכולים להפסיד מלחמה. כל המלחמות עד עכשיו, ברוך השם, ניצחנו. אם אנחנו נפסיד פעם אחת, אבל לא תהיה עוד פעם. לפחות ככה זה היה, אני זוכר את החוויה הזאת מילדות, ערב מלחמת ששת הימים. ממש החוויה שאו שאתה מנצח, או שאתה תלמד לשחות וגם הוא לא בטוח שזה יעזור לך. באמת, ככה ממש הייתה התחושה. אולי גם ביום הכיפורים בשלב מסוים במלחמה, מיד שהמלחמה התחילה. 7 שנים זה 7 שנות האופוריה. 7 שנות הסבה אולי, 7 שנות הסבה. אבל באמת אנחנו לא יכולים להפסיד. אז באמת, אם הסיכוי לנצח במלחמת העצמאות, קיים היום היסטוריונים חדשים, מה שנקרא, ואומרים, מה בעצם, אנחנו אומרים מעטים מול רבים, אנחנו היינו הרבים, זאת אומרת, אצלך בבאר שבע, בעיקר הם נמצאים שם, בן גוריון. אנחנו היינו רבים מול מעטים ומוכיחים שהרבה פעמים הצליחו לרכז כוח גדול. אבל 7 צבאות ערב באים, נלחמים עם מי? עם שרידי חרב. ואם היו מנצחים, מה שהסיכוי המרבי אומר שזה מה צריך להיות, פשוט לא היינו קיימים. ודאי שזאת הצלה. הצלה גדולה מאוד. אומר, זה לא לכלל ישראל. סך הכל היו באותו זמן 600,000 יהודים בארץ. רוב העם היהודי, היה בערך 5% מהעם היהודי. נכון, זה שרידי חרב, 12 מיליון פחות או יותר היו יהודים באותו הזמן. עדיין זה 5% מהעם היהודי, או לא, זה החשבון, נכון? איך אפשר להגיד עליהם? זה לא כגון חנוכה, כגון פורים. התשובה על הדבר הזה. מה התשובה על הדבר הזה? וכי בחנוכה כל היהודים היו בארץ? אם כל היהודים היו בארץ, אפילו רוב היהודים היו בארץ, ההיסטוריה הייתה משנה. הרי כל ימי בית שני, ושזה בלי סוף מקורות, החל מראשית העלייה, הצהרת כורש, זה הצהרת בלפור שלה, מה ההבדל? זה ממש כמו הצהרת בלפור, רק שלפני כן, כמה מאות שנים לפני כן, ישעיה אומר, יהיה כורש שיצהיר, אומר את השם שלו, והוא יקרא לכם לעלות לארץ, תן לכם את הרשות העלו, ירמיהו הנביא מדבר על 70 שנה של גלות, כל הנבואות, הכל.
הם כולם מצפים, דניאל מצפה, עושה את החשבונות, כולם מצפים, הנה, יגיע הזמן. מגיע הרגע, כמה עולים? בודדים, גדוי להתויר הנשארים בחוץ לארץ. עזרא ונחמיה יעלו הם לא נולדו בהצהרת כורש. עזרא ונחמיה. אתם אומרים, עליית עזרא. עזרא ונחמיה, זה כמו שאני אמרתי פעם, יגידו, עוד 2000 שנה, יגידו, ביבי נתניהו עמד בקונגרס הציוני הראשון והתווכח עם הרצל. עם כל הכבוד שהרצל מת, עברו עוד 2 דורות עד שביבי נולד, או דור עד שביבי נולד. זאת אומרת, זה התהליך, העלייה הראשונה, עם כל הבעיות של העלייה השנייה, העלייה השלישית, וכו' וכו'. זה תהליך מאוד מאוד ארוך. בבית שני, גם בתקופה של החשמונאים, וכי שמה רוב ישראל היו בארץ, רחוקים מאוד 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 מזה. וכי שמה היה מיד גאולה שלמה, יש בהתחלה את מתתיהו, הבנים שלנו קוראים להם אלעזר, יוחנן, יהודה, שמעון, הנכדים והנינים, איך קוראים להם? אלכסנדרוס, עוד דבר, אריסטובולוס, אנטיגון. אחרי שם מהר מאוד, זה לא כל כך מהר מתרומם מה שקורה שם. הרמב"ם ממקד את הנס של חנוכה בזה שזכו לעצמאות יותר על 200 שנה. נכון, העצמאות הייתה מאוד מאוד מפוקפקת. חלק מהעצמאות הזאת זה הורדוס. אגריפס שהעבירו עליו ביקורת חז"ל. אבל הורדוס, אנחנו יודעים עד כמה השלטון שלו היה בעייתי. אז כנראה צריך לומר שההצלה בארץ ישראל היא באמת הצלה שנוגעת לכלל ישראל. אתה לא יכול להגיד שהצלה בארץ ישראל... אבל שם היה בקליטה. בסדר. והיום יש מדינה. והיום אנחנו תוך כמה שנים מאז ההצלה... בוא ננסה להבין רגע אחד מה ההבדל אני, כן, למשל אני, כן, דוגמה אישית, נולדתי באפריקה. אני מאוד... כשקמה מדינת ישראל, אני בכלל עדיין לא נולדתי. ההורים שלי אולי קצת לפני כן התחתנו. לכאורה הנס לא נוגע להם, נכון? לפי הגישה הזאת, הנס נוגע למי? ליישוב היהודי שנמצא בארץ ישראל, 600,000 איש. סליחה. ברגע שבמקום שבו אני נולדתי, המוסלמים עלו לשלטון, בתוך זמן קצר היהודים היו צריכים לעזוב את הכל ולברוח משם. מה חיכה להם? טוב, מה שחיכה להם זה צרפת או ארץ ישראל. היום צרפת, כל הקרובים שלי שהלכו לצרפת, היום הם כבר כולם רצים, חלקם כבר עלו, להגיע לארץ ישראל. ההצלה היא נוגעת אליי, אני לא נולדתי באותו זמן. אבל ברגע שהייתה הצלה והיה הניצחון במלחמת השחרור, זה לא הניצחון, זה הניצחון שאפשר את הקמת המדינה. מה זאת אומרת? זה אפשר את האפשרות לכל יהודי בכל מקום בעולם, ברגע שהוא יהיה בצרה, לעלות. אמר פעם איזה יהודי אמריקאי, אמר ביטוי מאוד חזק, אבל שמעתי את זה ככה, אמר, אני חי בארצות הברית מצוין, וטוב לי והכל. אמר, האפשרות שלי לחיות בארצות הברית, הוא אמר לי לפני כמה שנים, מבחינתי כביטחון פנימי, זה שאני יודע שיש מדינת ישראל שעומדת מאחורי. זאת אומרת, תפיסה שאנחנו היהודים האמריקאים מחזיקים את מדינת ישראל היא לא נכונה. באמת באמת כל אחד יודע שאם המצב בארצות הברית, שזו מדינה שיחסית שבה פחות אנטישמיות, כבר מתערער בשנים האחרונות. אם המצב שם מתערער, יהיה מקום אחד שאפשר יהיה להגיע אליו. איפה? מדינת ישראל. מתי זה קרה? זה בדיוק העניין, זה קרה באותו הזמן. כבר היום אתה רואה תהליך מדהים שאנחנו כבר, לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אנחנו 6.5 מיליון יהודים בארץ. יהודים בארץ ישראל. 6.5 מיליון יהודים בארץ ישראל. יהודים ממש. היום כבר אנחנו בעצם הפזורה הכי גדולה בעולם. ארצות הברית כבר זה הרבה פחות. אנחנו עוד מעט עומדים להיות הרוב. רוב היהודים בעולם אומרים להיות... ואגב, כשאומרים יהודים בעולם, היהודים בארץ הם... 2022, ככה. מה? לפי הסטטיסטיקה. כן, אבל כשאני לוקח את היהודים בעולם, שם זה מחצה, בחלקם הגדול. מחצה שליש ורביע. לא כולם מחשיבים אותם כיהודים, לא בדיוק יודעים כמה יהודים יש בארצות הברית. לצערנו, אני אומר, לצער שמחתנו, אנחנו הופכים, לצער שמחתנו, שמחת צערנו, אנחנו הופכים להיות עוד מעט הכי הרבה בעולם, לא רק בגלל הסיבה שעולים ועולים, אלא גם, מה? לא הרבה זמן, 2022. כן, בסדר, נכון, זה נשמע, אבל אני אומר, כבר אנחנו מתקרבים,
ברוך השם, אף פעם לא קרה מה שקורה היום, שבאמת מדינת ישראל הופכת להיות בבית שלי זה לא קרה. בבית שני עד הסוף לא עלינו, שזה גמרות, לא פעם את הגמרות האלה בעניין הזה. אני רק רוצה להגיד שאם הנקודת המבט שלי היא הניצחון, היה לנו צרה, הייתה שואה. אמר מישהו שאחרי השואה, שאלו איזה, לא זוכר, איזה, או מפקד צבא גדול בארצות הברית, שאלו כמה זמן ייקח ליהודים להתאושש אחרי השואה, הוא אמר 300 שנה. 300 שנה. ההיגיון אומר ש300 שנה, העם, תוך 3 שנים קמה מדינה, ונכון, אנחנו עדיין, אבל המדינה הזאת שקמה ב-48, בתש"ח, היום אני מרגיש את הנס של הקמת המדינה הזאת. במובן הזה לא רק שיש לי נוסטלגיה אליו, אלא הפעולה של זה היא עד היום. מבחינתי זה, אני אמרתי אחת החברותות פה, מבחינתי זה הרבה יותר מיום ירושלים. יש הרבה, אנחנו אומרים, יום ירושלים זה סעיף של יום העצמאות. זה תוצאה שמאפשרת את יום העצמאות, כי אפשר, מה? הוא אפשר שיעלו מכל הגולה, הוא אפשר שנחזור להר הבית, הוא מאפשר הרבה דברים, אפשר להקים ישיבות, מאפשר... לכן, נקודת המבט על יום העצמאות כנס לכלל ישראל, זה כל כך ברור וכל כך פשוט, כי ברגע שניצלו בארץ ישראל והכריזו על המדינה, באותו הרגע, תוך כמה זמן האוכלוסייה הכפילה את עצמה. 2-3, כבר עלו עוד 600,000 איש. בתוך זמן קצר, שמעתם את השיעורים על קצב העלייה שבאותם הימים. זאת אומרת, הראייה המצומצמת של ניצחון, ואם הניצחון היה רק לציבור קטן, כן? אז גם 600,000 עדיין הוא לא הרוב, זה ודאי לא ככה. גם הבחינה הזאת וגם הבחינה האחרת שיש גמרא שאומרת שציבור בארץ ישראל נקרא ציבור. אבל לא רוצה ללכת אפילו על הדבר הזה. פה במובן הכי פשוט, ההיסטורי, הגאולתי, הייתי אומר אפילו, שהניצחון הזה מאפשר את הקמת המדינה ומאפשר את גאולתו של כל יהודי שנמצא בכל מקום, וזה מה שקרה בפועל. צריך לחשוב כמה מהאנשים פה, ההורים שלהם, או הם עצמם, זכו לעלות לארץ אחרי הקמת המדינה. אז זה נוגע אליהם? ברור פשוט שזה נוגע אליהם. אז זה שיקול לך, כן. אז זהו, זה כאילו, אוקיי, אז זה באמת כל העם, זה לא תלוי בהצלה הפיזית של הזה, כי בסופו של דבר זה משפיע. הצלה פיזית אפשרה את הצלת העם. הצלת העם היהודי, אבל זה לא כל הקריטריון. יש לך שזה יהיה על כל העם, נגיד גם בחנוכה, הרב עובדיה אומר שזה היה צריך שכל העם יהיה... שנייה, תן לי רגע אחד, אתה מקדים אותי, שנייה. טענה שנייה אומרת ככה, מביאים הבאתי את המקור, המערץ חיות. המערץ חיות, אחד צבי הירש חיות, אני מאוד אוהב את הפירוש שלו, הוא תמיד ככה מביא שאלות מאוד מעניינות כאלה על בש"ס וככה בעריכת הש"ס וכל מיני נקודות מבט ככה רחבות יותר על סוגיות, ובין היתר הוא אומר מה הסיבה שקבעו הלל בחנוכה? כי הלל קובעים רק על נס שהוא יוצא מגדר הטבע. נס הוא לא יוצא מגדר הטבע, לא קובעים עליו הלל. לכן, כיוון שבחנוכה היה נס פח השמן, אז עליו אומרים את ההלל. אם לא היה נס פח השמן, היה רק נס הניצחון, אז לא היו קובעים את ההלל. ככה אומר המערץ חיות. על סמך זה מסתמכים חלק אמרתי, מאלה שעיינו בסוגיה, אמרו, אוקיי, זה... פה, נכון, היה פה נס. מודים שהיה פה נס. וזה כבר, זה מאוד מאוד יפה, אבל זה נס שהוא לא יוצא מגדר הטבע. לא היה קריעת ים סוף. לא היה נס פח השמן שמצאו איזה פח שהספיק ל8 ימים. לא קרה, לא בא מלאך השם כמו אצל סנחריב, והיכה 185,000 מצבא אשור ביום אחד. אתה יודע, יפה. גם בפורים. את השאלה, רק מה קרה בפורים? בפורים היה נס טבעי או על טבעי? כל המהות של פורים זה שזה נס טבעי. אסתר מן התורה מנין, שנאמר, אנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. שם שמיים לא מופיע במגילה. למה שם שמיים לא מופיע במגילה? כי יכול אותו אדם, באמת באותו זמן פתאום נוצר מצב שהקדוש ברוך הוא לא מופיע והוא קורע את הים, לא מביא לך איזה פח שמן או זה...
פתאום מתברר שבדרך הטבע, ואפשר להסביר היטב איך בדרך הטבע, מרדכי קלט מאוד, יפה מאוד את הסיטואציה, הצליח, הקדוש ברוך הוא זימן את אסתר, שתהיה המלכה, בדרך הטבע, והיה צריך לבחור מישהו, בחר אותה. והיא ידעה בדיוק איך לעבוד על הפסיכולוגיה של ההפכפכית של אחשוורוש, וככה רקמו תוכנית מדהימה, וככה צריכו לשכנע אותו, וככה הפך להיות המהפך. נהפך מאבל ליום טוב, ומיגון לשמחה. זה בדיוק הדוגמה. כל הדרשות, החסידיות, כולם מדברות על כך שבפורים, כל מהות ההצלה היא טבעית. ההפך, זה אולי המסר של פורים. מה המסר של פורים? המסר של פורים הוא שאנחנו אנחנו רואים את יד השם לא רק בזה שנפתח הים וראינו נס על טבעי. אנחנו רואים יד השם גם בטבע. זה המהות הגדולה של פורים. אז זה כל הרעיון של פורים. שאני אדע להודות לקדוש ברוך הוא גם על מה שיכול הכויפר העמלקי להגיד זה יד המקרה. לא, אני אומר זה יד השם, זה בדיוק המהות של פורים. אני אומר את זה כרגע ברמה המחשבתית, אני יכול להגיד את זה ברמה הסוגייתית בצורה מאוד פשוטה. מאיפה מהסוגיה אני חייב להוכיח שזה ככה. הגמרא שאלה... זה קל וחומר בשבילם. רגע, הגמרא שאלה, הגמרא שאלה, בפורים גם כן נגיד עליה. מה התשובה של הגמרא? נס שבחוץ לארץ. נס שבחוץ לארץ, מה הייתה הכללה? אם החילוק הזה נכון, מה הייתה הגמרא צריכה לענות? לא, זה לא... זה לא נס, כי זה נס טבעי. למה הגמרא לא ענתה את זה? אז מבהיר שאחד האחרונים אמר שזה לא נקרא נס טבעי. מה? בגלל... זאת אומרת, בפורים זה בעצם נס על טבעי. עכשיו פה שינינו כבר את כל המושגים של טבעי ועל טבעי. בדיוק. אנחנו יודעים מה זה טבעי. טבעי זה שבדרך הטבע, זאת אומרת לא השתנה שום דבר מגדרי העולם. בפורים קרה משהו על טבעי. מה על טבעי? שבגלל אישה אחת הוא הסכים לשנות את הגזרה. קודם כל זה לא בגלל אישה אחת, ידע בדיוק איך לשכנע אותו מכל מיני כיוונים, ויש לי שיעור שלם בעניין הזה. אבל עדיין זה בדרך הטבע. בוא תאמר, זה נס. זה נס, פורים זה נס על טבעי. בואו נקבל את זה, בסדר? בשביל העניין. הקמת המדינה, זה טבעי או לא טבעי? זאת אומרת, כל מה שקרה מאז הקמת המדינה, מאז הקונגרס הציוני הראשון, מאז מבשרי הציונות, שאלתי, תעשה את כל השרשרת המדהימה הזאת של מה שקרה עד עכשיו. זה טבעי או לא טבעי? אני צריך להתחיל לתאר מה קרה? יאללה, בואו נתחיל. אמרתי שצריך לחבר דיינו, אמרו לי שהרב שר לא חיבר, אני לא מכיר. אבל הדיינו, כל הרעיון של הדיינו זה שאיכשהו הוא חותך לך לשלבים ואומר, מה היה קורה אילו עד כאן? הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו מצרים ולא מעביר אותנו את הים. הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו את הים ולא נותן לנו את התורה. תראה מה, נתנו את התורה הכל, אבל רק דבר אחד קטן, לא הכניס אותנו לארץ ישראל. מה בעצם הוא עושה הדיין? הדיין זה שיר מופלא. מה הוא בעצם עושה? הוא אומר לך עצמה, בוא תנסה לדמיין ולחשוב איך מיציאת מצרים עד הכניסה לארץ ישראל, הייתי מפקשש רק שלב אחד. נגיד רק שלב אחד היה נדפק. רק העמלקים היו מצליחים לנצח אותם. מה היה קורה אז? או רק המצרים, לא היינו עוברים את הים, והמצרים היו שותלים אותנו שם באדמה, לא מרחמים עליהם. מה היה קורה אז? על מה שקרה, אני שואל, כל הקיבוץ גלויות המדהים, באמת דבר שלא קרה בהיסטוריה, הפלא הגדול של ההיסטוריה, אני לא חושב שיש פלא כל כך גדול כמו מה שאנחנו זכינו לראות במו עינינו, שכמו שאני תמיד אומר, בחדר הזה, אני מניח, יושבים ונמצאים, לומדי תורה, ברוך השם, זכינו, מכל העולם. אמרתי, אני מאפריקה, אני נציג האפריקאי. יש הרבה חבר'ה אמריקאים, ויש מאסיה, ויש מאוסטרליה, יש לנו, אמרנו? יש. אוסטרליה, אוקיי, יפה. איפה יצא? כאילו, איך יכול להיות ששמרנו על הזהות הזאת וחזרנו לארץ ישראל? כן, ופה אנחנו עדיין הכי בטוחים עם כל הזה, ופה אנחנו יושבים ולומדים תורה ביחד. ומתפללים ביחד, אשכנזים וספרדים, ובונים פה משהו עם הרבה בעיות. זה טבעי? אם אני אגיד על פורים שזה על טבעי, אז פה זה על טבעי כפול. אם אני אגיד שפורים זה טבעי, ואנחנו מודים על הקדוש ברוך הוא, נס טבעי. זה בדיוק הרעיון שאני אומר. עכשיו, בוא נבין רגע את העמדה הרוחנית. מה זה אומר? אתה רוצה להעיר?
גם דבורה וברק, זה לא... גם דבורה וברק זה נס טבעי לגמרי. נכון? נכון. שם כן יש קשר. אין שום ספק שזה היה נס טבעי לחלוטין, והם אמרו עליהם. זה היה בהסתכלות, כאילו זה... זאת אומרת... בדיוק, זה מה שאני רוצה לך. חילונית, קצת קשה לי על המעריץ. ברור, קשה לי מאוד, והוא היה... קשה, לא קשה, קצת קשה לי. אני לא מבין איך אפשר להגיד כזה דבר. כמו בשיר של הרב על ירמיהו ושחרור העבדים. זה היה הבעיה, שהם אמרו, טוב, זה לא קשור לשחרור העבדים או לא, אבל בוא נבין רגע מאיפה זה נובע. זה נובע ממקום הרבה יותר עמוק. זה נובע מזה שהיהודים, גם אנחנו, אם היינו חיים לפני 200 שנה, היו שואלים אותנו איך הגאולה תבוא, מה היינו כולנו אומרים? מה? מה זה משיח? משיח יבוא עם חבור לבן, יבוא אותנו כנפי נשרים, בית המקדש ירד בנוי משוכלל מן השמיים. אני חושב שרובנו ככה היינו אומרים. מעטים מגדולי הדורות יכלו להגיד, שמע, זה לא בטוח שזה ככה, יכול להיות שזה יהיה בדרך שאנחנו לא חושבים עליו, אולי בדרך טבעית. מה לעשות, הקדוש ברוך הוא מתכנן אחרת. עכשיו, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לפה, באמת, עשה שינוי אדיר בהיסטוריה, לא קרה דבר כזה בעולם. אף פעם לא קרה בשום אומה, בשום זה, אחרי 2000, אבל 2005, אני אומר, האתיופים, זה הרי מדהים, 2500 שנים האתיופים מנותקים, חוזרים לישראל. זה באמת נס אדיר של קיבוץ גלויות. יהדות רוסיה, שכבר, אני זוכר, התייאשנו מהם, ברוך השם, זוכים לשוב וכו' וכו'. אני אומר, הדבר הזה, זה באמת תוכנית שנעשית בדרך הטבע. בדרך הטבע. הקדוש ברוך הוא מתכנן לעשות את זה בדרך הזאת, אנחנו תכננו משהו אחר. עכשיו, מה אני אעשה? הרי מה האדם החכם אומר? האדם החכם, הענב. אומר, אני מתכנן תוכנית, אני רואה שלא הולך לי. אני רואה שהקדוש ברוך הוא תכנן לי משהו אחר, אז אני מקבל, מה לעשות? מי שאומר שזה לא התחלת לגאולה, מי שאומר שאין פה שינוי אדיר במצבו של עם ישראל, זה יום שאומרים לו לא הלל ולא תחנון. מה הוא אומר? זה, הרצל עשה את זה, בן גוריון עשה את זה, ביבי, הצבא החזק שלנו, הם אלה שעשו את כל הפלא פלאים הדבר הזה שנקרא מדינת ישראל. מה המשמעות של זה? אם מבחינה זאת דווקא אני תמיד לומד מהציבור החרדי בקטע הזה, שכל דבר, שם שמיים שגור על פיהם. אדם, תשמע, חסדי השם, ברוך השם, ומהקדוש ברוך הוא, זכיתי לאכול, הקדוש ברוך הוא, זה המשמעות של הברכות, אבל אנחנו מדברים על דברים טבעיים. הרי כל הזמן אנחנו עושים עבודה שהדברים הטבעיים לא יהיו טבעיים בעינינו. קמתי בבוקר, אומר, מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי. אולי חס ושלום יכולתי לא לקום. אני לא רואה את זה כדבר פשוט. רק כשאדם חובך מחלה או משהו כזה, אז פתאום מבין עד כמה זה לא פשוט. על כל דבר קטן, אפילו שהשמש זורחת, אנחנו אומרים, מעריב ערב בחוכמה, פותח שערים בתבונה, משנה איתי, מחליף את הזמנים, אנחנו אומרים, זה לא פשוט. כל כך פשוט לך שהשמש זורחת? לנו זה נראה פשוט מאוד, אבל הקדוש ברוך הוא בבת אחת הוא יכול לעצור את זה. אנחנו יודעים היום שזה אפשרי. אם זה פצצת אטום או מלחמה גרעינית, תוך כמה דקות העולם פוסק. זה לא פשוט. זה העבודה שלנו, להגיד, כן, השמש זורחת זה לא טבע, זה הקדוש ברוך הוא. להגיד, להסתכל על כל מה שקרה ב100 שנים האחרונות, ולהגיד, ועד הנקודה הזאת, כן, של מדינת ישראל, ולהגיד, לא קרה שום דבר. היום הזה הוא יום, הוא לא מחייב אותי לראות פה את יד השם המיוחדת, ולהגיד, זה יד השם. והייתה פה צרה גדולה של דורות, וזכינו לנצל ממנה. ומי שאומר עדיין יש מלחמות לזה, הוא מדבר שטויות והבלים. עם כל הכבוד, באמת, אנחנו, לצערנו הרב, באמת, יש לא מעט הרוגים במלחמות הזה, אבל תשוו את זה למה שקרה בשואה. יום אחד בשואה, בממוצע, זה היה יותר הרוגים מכל מה שמדינת ישראל, במשך מאז שנות קיומה, באים המחתרות. אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. מלחמות, אנחנו לא בגאולה שלמה, אנחנו רק בהתחלת הגאולה, נכון? אבל ההתחלת הזאת, וכי לא אפשר שלא לראות בה את ההצלה מצרה. זה פחות ממה שהיה לחזקיהו, זה פחות ממה שהיה לדבורה וברק, זה פחות ממה שהיה בחנוכה, זה פחות ממה שהיה בפורים. לא פחות, אני רוצה להיות ענוותן, לא פחות.
היה מישהו, אחד הרבנים בדורנו שאמר שיום העצמאות זה יותר מפסח. אני חושב שזה קצת מוגזם להגיד כזה דבר. מבחינה מסוימת זה נכון, שפסח יצאנו ממקום אחד, כולם ביחד, ופה יצאנו באמת אחרי 2000 שנים, 2000 שנות, 2000 מכל העולם, באמת זה דבר מדהים. מבחינה הזאת זה ודאי יותר, אבל עדיין פסח זה פסח. לא עושה השוואות מה יותר, אני אומר לא פחות. ההלכה נתנה לנו כלים, והכלי הזה, עכשיו בואו נבין, זה לא חומרה, זה לא אפשר להגיד עליהם. זה כמו אדם שיגיד, שמע, אתה עושה לך לחם, אני מחמיר לא לברך המוציא, ספק ברכות להקל, לך תדע. אולי לא צריך לברך. הסבלים, אתם יודעים, אני אתן את הדוגמה של הים הגדול, כן? אתה לא יודע מה, תלך לחיבור בין האוקיינוס לים הגדול, ושם תגיד לכולי עלמא. לא תצא מזה, זאת אומרת, לא להגיד ברכה, אם דרך המלך היא להגיד, לחשוש לספקות, תמיד אפשר, אז אתה תעשה שום דבר. כמו שאתה נותן לי משהו, אני אומר, אני מחמיר לא להגיד לך תודה רבה, אולי זה לא אתה. אולי זה בעצם הכסף של ההורים שלך, אז אני לא רוצה לשקר. אני אומר, ההלכה נותנת לנו כלים, זה לא דחוק, זה גם חובה, כי ההלל זה הכלי הפשוט, להגיד לא לנו השם, לא לנו, לשמך. זאת אומרת, אתה עושה את זה למענך, אתה הבטחת לנו שתהיה גאולה, אתה הבטחת לנו שתושיע אותנו, ברוך השם, אנחנו זכינו. אני אומר, הטענה השנייה, הזאת צריך להיות שלא בדרך, רק על נס שהוא, זה כאילו מה אתה אומר הקדוש ברוך הוא? אם תושיע אותי בדרך הטבע, אני לא מודה לך. תושיע אותי שלא בדרך הטבע, אז אני אודה לך. מבחינה אמונית אני לא מבין, גם מבחינת הסוגיה בגמרא, כל הקושייה מפורים נופלת מאליה. מאוד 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 קשה להבין את הטיעון הזה. טיעון שלישי? מה? טוב, אז יש עוד כמה וכמה טענות. אני רוצה לסיים בנקודה הזאת. אני חושב שוב, מוזמנים לעיין ותשובות שנכתבו בדבר הזה. אני חושב שהמסקנה מהשיעור היא שהשאלה היא לא אם מותר לי להגיד הלל, אלא עם חובה. ואם חובה, אז הלל זה עם ברכה, אין הלל בלי ברכה. הלל בברכה זה פרקי תהילים, ואני גם מעריך מאוד את מי שאומר הלל בלי ברכה, או מי שכותב אפילו מותר להגיד הלל, יש כתוב, מותר להגיד הלל אחרי התפילה ובלי ברכה. בסדר, יפה. אגב, גיליתי תופעה מאוד מאוד מעניינת, אני חושב שאפשר לבדוק אותה מדעית, שכמעט כל אחינו החרדים הספרדים עושים מנגל ביום העצמאות. אני מוכן להתחייב על כך ש90% לפחות הספרדים עושים מנגל. מה קרה? תגיד, אז מנגל זה כן, אבל לפעמים גם כאילו צחקי, אתה אומר ליל, אני זוכר, בילדותי, הייתי מתפעל בבית כנסת, וכאילו, הציבור רצה להגיד עליהם, ציבור פשוט, עלו בקושי ממרוקו, מכל מיני מקומות, וכבר מי שכבר ידע, אז קרה בו דעת, אכל מעץ הדעת, אז כבר היה מגחך על הם אומרים הלל, אנחנו יודעים את זה, אנחנו לא צריך להגיד את זה. זה לא, אני חושב שהיה משהו בריא מאוד ביהודי הפשוט שעלה לארץ, והבין שיש פה נס גדול, וכל יהודי, אם לא בלבלו לו את השכל, אז הוא ראה בהקמת המדינה נס גדול ועצום, היסטורי, ואפשר להגיד, אוקיי, אני מרגיש שצריך להגיד עליהם, לא מספיק. אני צריך ללמוד את הסוגיה, ואם אני מבין, כפי שניתחנו את הסוגיה, שיש פה גדר אחד של זה, יש גדר שני של צרה וצרה, כגון חנוכה, כגון פורים, עם הקושייה מפורים. בהחלט, אני חושב שיום העצמאות הוא לא פחות מזה. אני דווקא אומר, שוב, אני אומר את זה, אני חושב שמבחינתי יום ירושלים זה קושייה קצת. אני לא שלם עם זה עד הסוף. להגיד הלל ביום ירושלים. לא בגלל שזה לא נס גדול ועצוב. שזה חלק מיום העצמאות. זה חלק, זה התוצאה שלו, זה בדיוק הרעל. למה אני אומר הלל ביום העצמאות? בגלל שיש לי יום ירושלים, בגלל שאני זכיתי לעלות, בגלל שאתה זכית לעלות, בגלל שעכשיו יהודי אתיופיה לא יכול לעלות, בגלל שיהודי רוסיה, זה יום העצמאות, הוא כולל בתוכו את הכל, נכון, יום ירושלים זה איזשהו שלב אדיר, קפיצה אדירה בכל המהלך הזה. אבל זה חלק מהעניין. אני רואה פה נס שהוא הולך ומתמשך, ושכבה על גבי שכבה.
וכמובן זה לא מחייב שהכל יהיה חד וחלק, ומי שרוצה שהכל יהיה חד וחלק אז לא יגיד הלל בחנוכה, כי בחנוכה היה נראה שהכל כל כך מהר חלק, וזה לא כל כך היה ככה. ומהר מאוד לאחר מכן קלקלו, ולא הייתה עלייה אחרי חנוכה המונית לארץ, כמו ברוך השם, אנחנו יודעים להודות לקדוש ברוך הוא. וזה קשור לשיעור אחר שחזקיהו המלך החמיר לא להגיד הלל, מסיבות טובות שהיו לו, לא רצה להגיד הלל, מדין ספק ברכות להקל וכו' וכו' חזקיהו, אבל הקדוש ברוך הוא, אתה לא אומר הלל, אין בעיה, אתה לא המשיח. זה הקדוש ברוך הוא חזקיהו משיח, ולא עשה אותו כי לא אמר שיר. זאת אומרת, גם לא להגיד הלל, זה בעיה, וזה אגב כותבים חלק מהם, שזה כאילו ככופר בתורה, הקדוש ברוך הוא נתן לך טובה, איך אתה לא יכול להודות, אתה לא מודה עליה. אני מחמיר לא להודות לך, מה זה צריך להיות? תבדוק. תגיע למסקנה שזה דבר נורא, הקמת המדינה זה דבר נורא, 100%. אני אמרתי, אני מעריך מאוד, מעריך אך לא מבין, את נטורי קרתא וחסידי סאטמר. בעיניי הם יותר הגיוניים מאשר הרבה אחרים. למה? הם אומרים יום העצמאות זה יום גדול ועצום, אבל כל כולו סטרא אחרא. נעשה ביום הזה משהו שהוא על טבעי כמעט. אבל זה הכל ניסיונות, כן, וזה סטרא, הקדוש ברוך הוא נתן כוח ביצר רע ובסטרא אחרא שיצליח. למה כל זה? כדי שאנחנו נעמוד בניסיון ונגיד לא, זה לא ככה. וכאילו מצד אחד אני מזדהה עם זה כי אתה מקבל, קרה פה דבר, אני לא יכול להיות פרווה, לא בשר, לא קרה שום דבר. קרה דבר גדול, והדבר הגדול הזה הוא סטרא אחרא. עכשיו, זה יותר אבסורד, כי להגיד שהקדוש ברוך הוא כל כך מתעתע כאילו, הקדוש ברוך הוא כל כך מתעתע, נותן לנו לנצח במלחמות, כלכלה שלנו מצליחה, עלייה, הכל זה הקדוש ברוך הוא נותן את הכוח למי? לסטרא אחרא, וזה הכל כדי שלא תאמינו בזה. להגיד מחשבה כזאת, זה שיא האבסורד, להגיד שהקדוש ברוך הוא מתעתע בנו, כל כך. לפעמים יש ניסיונות, וכזאת מראה כאילו זה, אבל מהלך כזה גדול, הצלחה אחרי הצלחה, ברוך השם, אנחנו זוכים כל הזמן לניצחונות ולבניין, עם כל הדברים הרעים, יש גם הרבה דברים טובים, ברוך השם, הרבה מאוד דברים טובים. אתם זה דבר טוב שקורה למדינת ישראל, לא רק אתם לא היחידים, ברוך השם. יש הרבה כאלה. אבל אני אומר, מבחינה מסוימת הם יותר הגיוניים, כי הם אומרים, יהיה פה קרה פה דבר גדול, אז אנחנו לא נגיד הלל באותו יום, ואפילו אנחנו נגיד תחנון ונקרא את הבגד באותו יום, כי זה שורש הכפירה וסטרא אחרא ונתלה דגלים שחורים. אני חושב טעות חמורה, אבל לפחות הם מתייחסים ליום. האמירה פרווה, אני מחמיר לא להודות לקדוש ברוך הוא, בעיניי היא בעייתית. אני אומר, אני עדיין כמובן מעריך אדם שאומר הלל ביום העצמאות, וגם נגיד זה בלי ברכה, בסדר? אני יודעתי, אני חושב שלא היחיד, רבנים למאות, עדיין הם מיעוט בציבור הרבנים ככלל, סוברים שאפשר להגיד הלל עם ברכה, וככה נוהגים כל ישיבות ההסדר, ורוב רובם של הישיבות הציוניות, ואני חושב, ודאי יש מה לסמוך, אני נגד אמירת הלל בלילה, זה לדעתי טעות, לשיעור בהזדמנות אחרת, לא חושב שצריך להגיד הלל בלילה, זה דין מיוחד לליל פסח, וזה שונה ביום העצמאות, אבל זה לא גורע את זה שביום חייבים להגיד הלל לא פחות מפורים, שאומרים במגילה, ולא פחות מחנוכה. בעזרת השם, זכינו להתחלתא. אנחנו בעזרת השם נזכה לגאולה השלמה, תמיד חייבים להוסיף אצלנו, בישיבתנו אנחנו מוסיפים, מה מוסיפים? את המילה אם. עדיין תלוי בנו, עדיין הקדוש ברוך הוא מצפה שאנחנו נהיה שותפים, ומאמינים שזה דרך, בדרך הטובה, ומצפים ומקווים, אבל אנחנו עושים לשבת בחיבוק ידיים, צריכים לעבוד על זה. בעזרת השם, נזכה לגאולה השלמה.